שיר השירים. אין אפשר לסיים באמת את לימוד שיר השירים, אבל אפשר להשתדל. לדעת בנקודות, לעשות, אני מקווה, חשק, לעשות בשיר השירים. אחר כך תגידו לי אתם, א', אם רוצים להמשיך בעניין הזה של הלימוד הזה לפני שבת, ואם רוצים, אז במה רוצים לעסוק? בסדר? רוצים להמשיך השאלה מה לעשות. טוב, רבותיי, שתי נקודות. חשוב להכיר אותן. דיברנו בפעם הקודמת על זה שבסוף החתונה, אליה, תעשה לעצמך טובה, אל תסתגל. שלח ובוא, עזוב לך. בסדר. אנחנו בפעם הקודמת דיברנו על העובדה שלאחר החתונה, הרעיה משאירה את הבעל מחוץ לדלת, ואז כשדיברנו על ההסבר למה, ואז היא מתעוררת, והתיקון היה חולת אהבה אני. והיום אנחנו נעסוק בשתי נקודות, כן, כי דיברנו על הדברים האלה, על בקשת הראיה מהדוד, בקשה מאוד מיוחדת, ולאחר מכן בסיום שיר השירים. סימני, אומר את המגילה, אומר את הראיה, סימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועיך. כי עזך המוות, אהבה, קשה, כשאול קנאה, רשפיה, ריש פי אש, שלהבת יא. סימני כחותם על ליבך. זה נהיה אחד הפסוקים שמשתמשים בהם, ככה בביטויי אהבה שרוצים להיות קשורים, אבל באמת לא בטוח שמבינים בכלל מה מדובר. אולי אם היו מבינים, לא בטוח שהיו משתמשים בזה בכזאת קלות. אז נראה שתי פרשנים על הדף, ונוסיף עוד משהו שאני חושב שהוא לא סותר, אבל מעמיק, נותן מבט גבוה לכל העניין. אז נתחיל מהמצודות דוד, סימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועיך. סימני, לכן שים אותי על ליבך, לבל תזוז אהבה לעולם, כמו החותם הניתן על היד, ואינה זזה משם. חותם על זרועיך, כמו החותם הנתון על היד, תשים אותי על זרועיך, הוא כפל עניין מילות שונות. אומר המצודות דוד, מבקש את הראיה מהדוד, סימני כחותם. כחותם, הכוונה היא החותמת, שהיו רגילים אנשים, גם גברים, גם נשים, או לשים כטבעת, כן, שאנחנו מכירים ממגילת אסתר, טבעת המלך, זה חותם המלך, או בשרשרת, חותם על ליבך, זה חותם שנמצא בשרשרת. ואומר המצודות דוד, מה מבקשת בעצם הראיה מהדוד? סימני חותם, שים אותי, את החותמת שלי, את השם שלי, את ה... הייתי אומר כאילו בצורה ככה, הייתי אומר ככה יותר, קעקע את השם שלי, שהאהבה לא תזוז. אתה שואל את עצמך, מה הקשור? השם זה השם, מה זה קשור? שהאהבה לא תזוז. טוב, אומר רש"י, סימני כחותם על ליבך, בשביל אותה אהבה, תחתמני על ליבך, שלא תשכחני. זאת רש"י, אולי מכוח הקושייה שלנו, החותם, זה לכאורה משהו מאוד טכני. אז מתכוון להגיד שהכוונה היא לא חותם ממש, אלא תחתום אותי על ליבך, לא תחותם על ליבך, תחתום אותי על ליבך. זה כאילו לא החותם עצמו, אלא הפעולה של החותם. זה ככה, באמת, בנביא אנחנו מוצאים ביטוי כזה. בישעיה אנחנו מוצאים ביטוי דומה בשיח שיש בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כשאומר הנביא, ותאמר ציון עזבני אדוני ואדוני שכחני, נשכח אישה אולי מרחם בני בן בטנה, גמלת תשכח לה ואנוכי לא אשכחך. אומר הקדוש ברוך הוא, אין על כפיים חכותיך, חומותייך נגדי תמיד. אין על כפיים חכותיך, הכוונה היא, כמו שאומר רש"י, על כפיי רואה אני כאילו את חקוקה על כפיי לראותך ולזוכך תמיד. ממש כאילו, הקדוש ברוך הוא צייר את חומות ירושלים על הידיים, אין על כפיים חכותיך. אז זה הלשון של החקיקה הזאת.
אני חושב שאם לוקחים את מה שאומר רש"י על תולדות דוד, מה שרואים בנביא פה, ומבינים לעומק מה המשמעות של חותם, אני חושב שעולה פה קריאה הרבה יותר עמוקה ותביעה הרבה יותר פנימית. תזכרו כל הזמן, כידוע, שאנחנו מדברים על משל של הקשר בין עם ישראל לבין ריבונו של עולם. מה זה חותם? מה זה חותם של פעם? כל אדם שהיה חשוב, שהיה לו איזה תפקיד, איזה משמעות, היה דואג שיהיה לו חותם. עשוי מחרס, עשוי מאיזה אבן שאפשר לחרות בה. וכשהוא היה שולח מכתבים, הוא היה מייצר על גבי המכתב, הוא היה קושר את המכתב, מחבר את הקשר עם שעבה. ובתוך השעבה הוא היה מטביע את החותם, וזה היה מבטיח שכשזה מגיע לנמען, הנמען יודע שהוא הראשון שראה את המכתב, כי החותם לא שבור. את החותם זה הטבעה שהיא בעצם אומרת נאמן למקור. אני יודע, כשאני רואה את החותם הזה, אני יודע מי שלח. אני לא צריך לפתוח את המכתב, אני יודע מי שלח. זה מין הזדהות עמוקה שיש בין הכותב המכתב לבין החותם. החותם מייצג אותו. אתה רואה את החותם, אתה אומר זה המלך. אתה רואה את החותם, אתה אומר זה המלכה. החותם מבטא משהו. החותם זה הגילוי של אותו אדם, שאני לא רואה אותו עכשיו, אבל אני יודע אותו כי אני יודע את החותם שלו. יוצא מזה שסימני כחותם על ליבך, זה בעצם תפילה, בקשה של הראיה, להגיע לכזה קשר עם הדוד, שכשיראו את הראיה, יראו את הדוד. סימני כחותם על ליבך, אני אהיה החותמת שלך. שכשיראו אותי, ידעו אותך. אני רוצה להגיע לכזה קשר עמוק, שאני אהיה הייצוג שלך בעולם. גם הדבר הזה מופיע בדברי הנביא ישעיה. בפרק סמך א', הנביא אומר, ונודע בגויים זרעם, כי אני אדוני אוהב משפט, שונא גזל בעוולה, ונתתי פעולתם באמת וברית עולם אחרות להם. ונודע בגויים זרעם, כלומר הנביא מנבא על עם ישראל, ונודע בגויים זרעם. מה כבר נודע בגויים זרעם? מה מסביר? שגם בקרב הגויים הם התבלטו. ונודע בגויים זרעם, וצאצאיהם בתוך העמים, כל רואיהם יכירו כי הם זרע ברך השם. כשרואים, הנביא ככה אומר לעם ישראל, מה התפילה של הנביא, מה הייעוד של הקדוש ברוך הוא מייעד אותנו, שכל רואיהם יכירו כי הם זרע ברך השם. כשרואים אותם, יראו את ההופעה של הקדוש ברוך הוא בעולם. הם יהיו חותמו של השם. ככה גם על הפלא יועץ, כשהוא בא להגדיר מה זה תלמיד חכם, אז הוא אומר, תלמידי חכמים צריכים להיות מצוינים ומובדלים בעיניהם, בענייניהם. כל רואיהם יכירו כי הם זרע ברך השם. כשבא פלא יועץ להגדיר מה זה תלמיד חכם, הוא לא מגדיר כמה הוא צריך ללמוד, ולא מגדיר כמה הוא צריך לדעת. הוא לא מגדיר אף אחד מההגדרות שאנחנו מכירים בגמרא בשבת קופי ד'. הוא מגדיר, מי מגדיר מה זה תלמיד חכם? זה מעניין מאוד. זה הגדרה של מי שרואה אותך. כל רואים יכירום כי הם זרע ברך השם. תלמיד חכם צריך להיות מצוין, הכוונה היא לשון ציון, מובדל, מופרד,
מובדל בענייניהם. למה? כל רואים יכירו כי הם זרע ברחשים. זה תלמיד חכם. אז פה יש תביעה גדולה של הראיה מעצמה, לא מהדוד. סימני כחותם על ליבך, שהקשר יהיה כזה, שאני אהיה חותמך של... בעולם הזה. ובאמת זו תביעה של הראיה של עם ישראל, כל אחד מעצמו, שכל רואים יכירו כמזרע ברחשים, זה התפקיד, זה המגמה. המגמה היא כל רואים יכירו כמזרע ברחשים. נקודה נוספת, אחרונה לסדרת הלימוד שלנו בשיר השירים, זה שני הפסוקים האחרונים בשיר השירים. אנחנו כבר עברנו את שיר השירים, ראינו את המרדף, את החמצת השעה, את ההשתוקקות ההדדית, את ההתקרבות, את ההתרחקות. אם אנחנו היינו צריכים לכתוב את שיר השירים, איך אנחנו מסיים את שיר השירים? ככל הנראה, כמו שמסתיים כל סיפור וסרט. ומאז הם חיו באושר ובאושר על עצם היום הזה. וחסויות וכתוביות. אבל לא ככה שלמה המלך מסיים את הספר. שלמה המלך מסיים את הספר, היושבת בגנים, חברים מקשיבים לקולי חשמיים. ראש ברוך הוא אומר לכנסת ישראל, היושבת בגנים, את יושבת בגנים, שמיע את קולך. אני רוצה לשמוע אותך. אומר הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. אומר הדוד לרעיה, אני רוצה לשמוע אותך. מה היא עונה לו? ברח דודי, הוא דמה לך לצבי או לאופר הילים על הרי וסמי. רוצה לומר, אל תקרב. קח מרחק. ברח דודי. שלום שלום. אתה שואל רגע, לא למדת לקח? מה נסגר? איך ככה מסיים את שיר השירים? טעם חמוץ, לא? היה ציפייה שטוב, נו, היה חתונה, בהתחלה לא היה, ואחר כך היה, ואחר כך היה איזה, ואחר כך חמק עבר, ואז מצאת אותו. אז מה עכשיו? למה ככה, לסיים? יש פה יסוד משמעותי מאוד, גם בשיר השירים, אבל בעצם יותר מזה בחיים. אנחנו רגילים לחשוב שבחיים בסוף יהיה טוב. כולנו מייחלים לסוף טוב. אפילו קצת היינו מכורים לסוף טוב. וגם כשקשה אנחנו אומרים, טוב, עכשיו קשה, אבל בסוף יהיה טוב. נכון? המסע קשה, אבל בסוף זה מסתיים. עכשיו אני רווק, בסוף אני אהיה נשוי. עכשיו אני בלי ילדים, בסוף יהיה לי ילדים. עכשיו אני בלי עבודה, בסוף יהיה לי עבודה. בסוף יהיה טוב. ופה שיר השירים בא, שלמה המלך החכם באדם, למד אותנו יסוד מאוד חשוב, שזה לא נכון, זה שקר גדול. אין סוף טוב. אין סוף טוב. אין סוף טוב, כי בעומק אין דבר כזה סוף. אין דבר כזה סוף. תמיד החיים הם מהלך שלם של עלייה והתפתחות. תמיד החיים הם מהלך שבו אדם, נתתי לך מהלכים בין העומדים הללו. אנחנו מהלכים. כל פסגה חושפת פסגה חדשה. כל יום מכין ליום הבא. גם שיר השירים. שהיה ריחוק, קירוב, ריחוק, קירוב, מסתיים בריחוק של ברח דודי כדי להתחיל מחדש את המעגל של ההתקרבות. זה מעגל אינסופי, רק הוא מבטיח שאפשר יהיה להתפתח ולהתקדם. בזוהר הקדוש יש ביטוי שהוא עמוק עמוק מישורנו, ואני לא מתיימר להגיד את המשמעות שלו. אני מתיימר רק להגיד איך זה מתחבר למה שאמרתי לכם עכשיו. זו הפרשת משפטים. דף עין ה'
עמוד ב'. אומר הזוהר הקדוש, שיש הבדל בין הסיטרא אחרא לסיטרא דקדושה. שתי כוחות בעולם. סיטרא אחרא, הצד האחר, וסיטרא דקדושה. מה מאפיין אותה הכי הרבה? אומר הזוהר, סיטרא אחרא, דרך הפעולה שלו, שהוא שרי בחיבורה וסיים בפירודה. וסיטרא דקדושה, ההפך. שרי בפירודה וסיים בחיבור. יש פה פלא פלאים. אנחנו, בגלל שאנחנו מכורים לקל, למתוק, לאפי אנד, לסוף הטוב, אנחנו לא מבינים שאנחנו בעצם מכורים לסיטרא אחרא. מה הסיטרא אחרא מוכרת לנו? היא מוכרת לנו חיבור. היא מוכרת לנו עתיקות. היא מוכרת לנו הצלחה. מתחיל בחיבור. אבל כשזה מתחיל בחיבור, התוצאה תמיד תהיה בסוף פירוד. בסוף פירור. בסוף האדם נתקע במקום הקטן והנמוך שלו. והסיטרא דקדושה זה בדיוק הפוך. שרי בפירודה. זה מתחיל במאמץ. זה מתחיל בקושי. זה מתחיל במלחמה. אבל התוצר הסופי, המגמה הסופית, היא סיים בחיבור. זה להגיע לחיבור העליון. אבל להגיע לחיבור העליון, זה לא כאן, בעולם הזה. היום לעשותם, מחר לקבל שכר. מי שמצפה לקבל פה שכר, מי שמצפה לקבל פה את הסוף הטוב, הוא שייך לסיטרא אחרא. פה זה לא עולם של התיקון, של השלמות, של הפרס, של הגמול. זה לא פה. פה זה עולם העמל. מחר לקבל שכר. אז שיר השירים, שוב, קוראים אותו בערב שבת, כי לפעמים מגיעים לערב שבת, יש הרגשה של היה לנו קשה קשה כל השבוע, העיקר יש שבת. שבת, בוא ננוח, בוא מעין עולם הבא. זה טעות לחשוב שמעין עולם הבא, בשבת זה אומר שאני לא צריך לעשות שום דבר. וזה רוב האנשים, בשבת מה עושים? כלום, בטטות. מזזים מהאוכל למיטה, מהאוכל למיטה, מהאוכל למיטה. אנחנו רואים שצדיקים אין המנוחה לא בעולם הזה, לא בעולם הבא. לכו מחי אל חי. גם בעולם הבא יש מדרגות, אין סוף, למה? כי אנחנו חלק מהאין סוף. לכן שיר השירים לא מסתיים בחתונה וחיו באושר ובאושר עד עצם היום הזה. להפך, הוא מסתיים במאמץ. גם כשאתה מגיע לשבת, ערב שבת, אתה אומר, ישן, הייתי, עמלתי כל השבוע, תן לי בשבת לנוח. זה סיטרא אחרא. עונג שבת זה לא לאכול חמין ולישון. זה עונג שבת של סיטרא אחרא. עונג שבת זה לעבוד, זה להתקדם, זה להשיג. מי שמחפש, כן, מה שאומר רבי נחמן, מי שלא מוכן לסבול בעולם הזה, סובל הרבה מאוד. ויהיה את שכמו לסבול, ויהר מנוחה כי טוב, ואת הארץ כי נעמה, ויהיה את שכמו לסבול ויהי למה סובל. שכר רואה את הארץ. הוא רוצה שיהיה לו נעים בארץ. אז הוא מבין שכדי שיהיה לו נעים בארץ, מה הוא צריך? ויהיה את שכמו לסבול. אם אתה לא מוכן לזוז, יזיזו אותך. כשאתה מסיים את שיר השירים, יש איזה מין החמצה. זה לא נגמר כמו שציפינו. זה לא נגמר כי זה לא נגמר. זה לא נגמר כי עד זיבולה בתרית האדם צריך לעבוד. אתמול, העולם נפרד מהמלכה אליזבת. זכתה להיות 70 שנה מלכה, אני לא בדקתי, להערכתי בהיסטוריה אין דמות כזאת. 70 שנה מלכה. והיא עד גיל 96 בצלילות, ועד רגעי האחרונים מלכה
עם כל הגינונים. עבדה כל חייה. כמו שאמרנו בשם אחד החסידים, שאדם צריך לחיות עד שהוא מת. מי שמצפה שיהיה סיום לשיר השירים ואושר ואושר על עצם היום הזה, לא מבין את תפקידו בעולם. ולא מבין את תפקידה של השבת. ודאי צריך לנוח, ודאי צריך להתענג גם במאכלים, אבל שבת מצד הסיטרא דקדושה, זה שרי בפירודה כדי שיסיים בחיבור. גם אנחנו מסיים את שיר השירים עכשיו, ולא באמת מסיימים אותם, רק נגיעות, נגיעות קלות בשיר השירים. אבל אין לנו שום אינטרס ושום ציפייה גם לסיים. כן. כן, זה לא עצירה בשביל מנוחה. זה לא עצירה, ההתבוננות זה משהו אקטיבי מאוד. שבת זה להפסיק לעבוד עם הידיים והרגליים, להתחיל לעבוד עם הראש והלב. עדיין עבודה. יש כאלה שאומרו אפילו עבודה יותר קשה. שבת זה זמן שבו מתעלים, העולמות מתעלים, אנחנו מתעלים ממקום למקום, מדרגה לדרגה. זה לא סיאסטה. יש גם מימד כזה של מנוחה, כמובן. אבל המנוחה פה היא מנוחה אקטיבית. בסדר? אז אנחנו, ברוך השם, התחלנו מתוך מגמה ככה להתכנס לשבת יותר מוקדם. ומקווה שקצת נגענו בשיר השירים והרחבנו קצת היריעה. בעזרת השם, שכל אחד ייקח את זה ותן לחכם ויחכם עוד בעזרת השם. שבת שלום.